וזכור את בוראיך בימי בחורותיך, עד אשר לא יבואו ימי הרעה, והגיעו שנים אשר תאמר, אין לי בהם חפץ, עד אשר לא תחשך השמש, והאור, והירח, והכוכבים, ושבו העבים אחר הגשם. ביום שיזועו שומרי הבית, והתעוותו אנשי החיל, ובטלו הטוחנות כי מעטו, וחשכו הרואות בארובות, וסוגרו דלתיים בשוק בשפל כל התחנה, ויקום לכל הציפור, וישחו כל בנות השיר. גם מגבוה ייראו וחתחתים בדרך, וינאץ השקד, ויסתבל החגב, ותפר האביונה. כי הולך האדם אל בית עולמו, וסבבו בשוק הסופדים, עד אשר לא ירתק חבל הכסף, ותרוץ גולת הזהב, ותשבר כד על המבוע, ונרוץ הגלגל אל הבור. וישוב העפר על הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. הבל הבלים, אמר הקהלת, הכל הבל. ויותר שהיה קהלת חכם, עוד לימד דעת את העם, ואיזן וחיקר, תיקן משלים הרבה. ביקש קהלת למצוא דברי חפץ, וכתוב יושר דברי אמת. דברי חכמים כדורבונות, וכמסמרות נטועים בעלי אסופות, ניתנו מרועה אחד. ויותר מהמה בני, היזהר עשות ספרים הרבה אין קץ, ולהג הרבה יגיעת בשר. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. כי את כל מעשי האלוהים יביא ומשפט על כל נעלם, אם טוב ואם רע. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם.